אנחנו עוברים למרצה השני, לפרופסור יובל פורטוגלי. אם יש הוכחה שדעיכת הרוח היא עורבא פרח, זה שמאז שביקרתי במשרדו של שלמה והכרתי שם את יובל, אז פעם בארבעה שבועות יש טלפון שלי עם יובל, ואני אומר לו, נו, מנדבים חומוס, ואנחנו יושבים, מנדבים חומוס, בשעה שלמה משוחחים על קומפלקסיטי, על מורכבות, על אדפטיישן וכו' וכו' וכו', וזה סערה רוחנית לשמה. ובאמת, את יובל אימצתי גם כמנחה לדוקטורט, והייתה הפריה גדולה מאוד. הספר שנתקלתי, שיובל פורטוגלי פרסם והשפיע עליי מאוד, ואני אומר ברמה אישית, זה הספר שהוא פרסם ב-94, יחסים מוכלים, שנקרא חברה ומרחב הסכסוך הישראלי-פלסטיני. אני חושב שזה ספר מהפכני, ואמרתי לו שזה ספר שחייב לקבל ורסיה חדשה, ואני באמת שמעתי ביובל שהולך לצאת משהו, את הוורסיה החדשה של הספר הזה. בנוסף לכך הוא פרסם הרבה מאוד ספרים, אבל כמו שאמרנו לציין רק את המעט, Complexity, Cognition and the City, הספר Information ו-Adaptation שהוא כתב עם האקם, ועוד הרבה מאוד מאמרים וספרים שהוא גם כתב וגם ערך בתחום של חקר ערים. פרופסור פורטוגלי הוא פרופסור בחוג לגיאוגרפיה בתל אביב, מנהל את המעבדה לסימולציה סביבתית, ואומרים, היצירה לא פגעה אצלו. ההרצאה שנשמע, סובב סובב הולך הרוח, ועל סביבותיו שב הרוח. בבקשה.